נעים מאוד, שמי יעל אופק, אני עוסק בתחום הבנייה כבר 25 שנים. הפרויקט הראשון בניתי כבית עבורנו, בית עבור המשפחה שלי שעוד הייתה שנקרא בהקמה, משפחה מאוד צעירה, בלי ילדים אפילו. זה היה הבית הראשון. והתאהבתי במקצוע, ביצירה, בקשר עם האנשים בשטח. יחסים הם תמיד נעימים, אני בוחר אנשים שכיף לעבוד איתם, בוחר לקוחות שכיף לעבוד איתם. זה משהו שכולנו נהנים ממנו. אני מאוד נהנה מהיצירה, אני נהנה מהחדשנות, אני נהנה מזה שאני יודע לפתור דברים, להמציא דברים מדי פעם, יש משהו טבוע בי באופי. אני מאוד מאמין בהתייעלות, אני מאוד מאמין שצריך תמיד לחדש ולהתחדש. עם השנים ראיתי עולם התכנון, האדריכלים, משתנה. התכנון של הבתים נהיה עם פתחים גדולים יותר, תקרות גבוהות יותר. למעשה יש פחות קירות בבית. הגעתי למסקנה שצריך להתייעל ולראות מה עושים בעולם בחו"ל, ולראות איך בונים נכון יותר ומהר יותר. ואין שום סיבה שבבנייה הפרטית לא תעבוד אחרת, לא תעבוד בצורה יעילה. אין היגיון היום להתחיל לבנות בלוק, או לבנות קיר ב6 שלבים, אלא לבוא ולבנות קיר בפעם אחת, בשלב אחד. חכם יותר, מדויק יותר, שיחזיק הרבה יותר שנים. מפה נולדה השיטה. אני עם השיטה שלי, יש לי תבניות מודולריות מפלסטיק שקל לעבוד איתן. שם תבניות משני צדדים, עושה פתח לחלון בנגרות, מרכיב, מפלס, מיישר, יוצקים בפנים עם הבידוד הטרמי, והקיר מושלם, גמור, סגור, אטום הרמטי. קיר אחד, כולו בטון, בידוד חיצוני, שזה הכי נכון דרך אגב, בידוד הוא מבחוץ, מגן שהחום קור לא יכנסו פנימה, ומקבלים קיר אחיד, שלם, מלא, אין יותר טוב מזה. מי שבוחר בשיטה שלי מקבל בית איכותי יותר, אטום יותר, מבודד יותר, שמחזיק הרבה יותר שנים. בית הוא מקום שהכל מרגיש נכון. זה לא משהו שאפשר להסביר אותו במילים. כשאתה מגיע לבית, בנו אותו עם כל הלב והנשמה, אתה מרגיש שהגעת למקום שהוא שלך.